התקדמתם ועברתם למד הכרם החדש והחכם של חיפה. תאגיד מי כרמל מזמין אתכם גם לעקוב אחר צריכת המים שלכם ביישומון, ולקבל בכל עת ובאופן מיידי התראות על חריגות בצריכת המים, ובכך לחסוך במים ובכסף, משאבים יקרים לכולנו. היכנסו לחנות האפליקציות בטלפון הנייד, חפשו והתקינו את היישומון Read Your Meter Pro, והיכנסו ליישומון. ראשית, התחברו ליישומון באמצעות פרטיכם. ניתן להתחבר באמצעות מספר הטלפון הסלולרי המעודכן בתאגיד מי כרמל. תוכלו גם להתחבר באמצעות פרטי החשבון שלכם אצלנו. בחרו בתאגיד המים מי כרמל, והקלידו את מספר המשלם ומספר הנכס, כפי שמופיעים בחשבון המים שלכם. מיד לאחר ההתחברות, בחלקו העליון של המסך, תוכלו לראות את נתוני הצריכה שלכם בזמן אמת. ניתן לראות את הצריכה המצטברת שלכם בחודש הנוכחי, את תחזית הצריכה שלכם לסוף החודש על פי צריכתכם, ואם קיים, ניתן גם לראות את סף התעריף הנמוך שנקבע למשק הבית שלכם בהתאם למספר הנפשות. מתחת לנתונים אלה, תוכלו גם לראות את נתוני הצריכה השבועית, החודשית והשנתית, ואף להשוות את צריכת המים שלכם לזו בשנה הקודמת. באמצעות היישומון תוכלו לקבל בכל עת ובאופן מיידי התראות על חריגות בצריכת המים. מעוניינים לשלוט בהתראות? כדי לבחור בעצמכם כיצד לקבל את ההתראות על חשד לנזילה ולצריכת מים חריגה, לחצו על כפתור ההגדרות בתחתית המסך, ובחרו את האפשרויות המועדפות עליכם. הגדירו אם תרצו לקבל את ההתראה בהודעת SMS ובדואר האלקטרוני, במקרים כמו צריכה חריגה מאוד, חשד לדליפה, צריכה בזמן היעדרות ועוד. כאן גם תוכלו לראות את פרטי החשבון שלכם. לחצו על כפתור החשבון, ותוכלו לראות את פרטיכם המעודכנים במי כרמל, כמו מספר המשלם ומספר הטלפון שלכם. לראות אילו מדי מים רשומים על שמכם, להחליף סיסמה, ולהתנתק מהמערכת במקרה הצורך. קיבלתם התראה ואתם מעוניינים לקבל עוד פרטים? לחצו על כפתור ההודעות בתחתית המסך, ובחרו בהתראה שקיבלתם. במסך זה יוצגו פרטים נוספים לגבי ההתראה, על מה קיבלתם התראה, לאיזה מד מים ההתראה מתייחסת, מתי התקבלה ההתראה, מידע נוסף על ההתראה שהתקבלה, ומספר טלפון ליצירת קשר איתנו במקרה הצורך. מעוניינים לפנות אלינו? בשמחה! לחצו על כפתור צור קשר בתחתית המסך. מספר הטלפון וכתובת הדואר האלקטרוני של שירות הלקוחות שלנו מופיעים בכל עת במסך זה. טכנולוגיה חכמה לעיר חכמה מתחילה בטלפון החכם. צייחו חכם, עקבו אחר חשבון המים שלכם בכל עת דרך היישומון, ותוכלו לחסוך במים ובכסף.